הרבה זמן לא צילמנו לכם סרטון, אז קבלו את המטבח החדש שלנו. אפשר לראות שזה מטבח די גדול עם הרבה אלמנטים. במרכז שלו גריל בנוי עם ערובה. כל הגריל מחופה בבריקים עד הקצה של הערובה. יש לנו טאבון ספרדי מדגם ולנסיה, גריל גז קטן, כיור וברז, הרבה שטחי אחסון ומערכת תאורה על הגשר תאורה. אם נתקרב נוכל לראות קצת את האלמנטים ששילבנו במטבח. יש פה ברז גבוה שנראה ברז תעשייתי, על כיור נירוסט הגדול, פח אשפה עם גישה מלמעלה מאוד נוח לעבודה, משטחי עבודה, שקעים בקירות, מגרות עמוקות. גולת הכותרת זה ללא ספק הגריל שיש פה. יש פה גריל ממונע, חצי מהגריל עם שיפודים שמסתובבים עם מנוע חשמלי. אפשר לראות פה את גלגלי השיניים נעים על גבי תמסורת של שרשרת. מה שמניע אותם זה מנוע חשמלי שאפשר לראות כאן, כשהמנוע מחוץ לגריל מוגן לגמרי מהחום. שליטה בגובה של הרשת עם מנגנון מאוד יפה. חצי השני של הגריל עם רשת V ושוקת לניקוז השומנים. כמובן שיש בגריל הזה תאורה פנימית כמו כל הגרילים שלנו. אפשר לראות שכאן שילבנו בריקים עד הקצה של הערובה, כשהגשר תאורה משתלב בתוך המבנה הזה. הצד השני של המטבח, שוב מגרות ואחסון, טאבון ספרדי מדגם ולנסיה, טאבון אבן, משטח עבודה וגריל גז קטן למקרה שרוצים להקפיץ משהו מהר. מבט אחרון על המטבח ועל סביבתו. משקיפים אל הכנרת, אל הגולן. מה יותר טוב מזה?